מה הקשר בין מעמד האישה ליהדות לרחל ולאה? למה זה כל כך חשוב להבין את זה? צריך להבין שלאישה יש שתי מדרגות. הדרגה שהיא מלכות, שזה נקראת אישה, והדרגה שהיא מעל מלכות, שנקראת בינה. כן, יש י' ה' ו' ה' בשם השם, אז בספירות, הה' הראשונה מרמדת על דרגת בינה, והיא האחרונה מדברת על מלכות. ו' והי' זה התפקיד של האיש, אבל זה אחר כך. מה זה המלכות? מלכות היא מקבלת, רק מקבלת. ועל ידי שהיא מקבלת היא יכולה להוריד שפע, אבל היא לא נותנת מעצמה. מלכות לית למגרמה כלום, כמו שאומרת הגמרא. מה זה אומר לית למגרמה כלום? זה אומר שכל הכוח שהיא מקבלת ומשיגה זה בחוץ לה. לעומת זאת, הבינה היא נותנת, כי אם לבינה תקרא. אם לבינה היא אימא. המלכות היא האישה, כן? כל כבודה בת מלך פנימה. מה זה אומר? זה אומר שבגלל שהיא מקבלת, אז המקום של המקבל הוא להיות בתוך הבית, כי בחוץ, הקבלה שלה בחוץ תהיה גרועה מאוד, כמו שנראה בהמשך. לעומת זאת, הבינה היא אימא, ואימא היא יוצאת החוצה. כל מי שנושא חסד הוא יוצא. המשמעות של חסד זה לצאת מעצמי, לעשות משהו מעבר למה שאני עושה. ולכן האימא, הבינה, היא מדרגה יותר גבוהה מהאישה הרגילה שהיא במדרגת מלכות. עכשיו, צריך להבין את הנקודה הזאת, שזה בעצם רחל ולאה. רחל היא במלכות, ולכן בגלל שהיא במלכות, יעקב אוהב אותה יותר. למה? כי הגמרא, כמו שהגמרא ביבמות ס"ג אומרת, חוט דרגה ונשי ויתתה. כלומר, תרד מהמדרגה ותישא אישה. אל תיקח אישה שהיא יותר גבוהה ממך, מייחוס או רוחניות, אלא האדם יש לו נטייה טבעית לאיש לאהוב אישה שהיא יכול לתת לה, להשפיע עליו. זה יוצר את האהבה, יכולת שהוא איש נותן והאישה מקבלת. ולאה היא במדרגה מעל יעקב אבינו, והיא אימא, היא הבינה, ולכן יעקב פחות מרגיש חיבור אליה. והשם פותח את רחמה ומביא לה להיות האימא של עם ישראל בעצם. רוב עם ישראל הם אליה. ושתי הנקודות האלה זה נקודות שאישה יכולה לבחור איפה היא רוצה להיות. ולפעמים זמנים שהיא יכולה להיות ככה, וזמנים שהיא יכולה להיות ככה. אבל דינה היא עושה משהו לא בסדר. דינה היא בת לאה, והיא לומדת ממנה את מה שהיא עושה. כן, לאה היא יצאנית, ודינה היא גם יצאנית. מה זה אומר יצאנית? צריכה לצאת החוצה. כמו שאמרנו, תפקיד של אימא היא להשפיע, ומילא מי שמשפיע צריך לצאת החוצה, כן? ואיפה רואים את זה? בסוף משלי, באשת חיל ממצא, אנחנו רואים כל ערב שבת, הייתה כניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. דינה לעומת כל זה, היא כמו רחל, היא שייכת למלכות, כן? אמרנו שהמלכות היא דין, דינה דמלכותא דינא, והדינה, השם שלה זה דין. אבל היא מנסה להיות כמו אימא שלה, כמו לאה. ותצא דינה לראות בבנות הארץ, כן? ולאה, ותצא לאה לקראת יעקב, כן? אז מה זה הוותצא הזה? זה יציאה החוצה. אז אמרנו שאם אישה היא במדרגה של הבינה, אז היציאה היא משהו חיובי, כי זה משמעות להשפיע, לתת חסד, וזה דורש יציאה, אבל דבר שהוא בא לקבל, דורש כינוס, ולהיות בפנים, בתוך הבית, כל כבודה בת מלך פנימה, בת מלך, כי זה שייך למלכות, לכן זה הצניעות בעצם, ודינה היא לא ככה, היא יוצאת החוצה, וצאת דינה לראות בבנות הארץ, היא באה לצאת כדי לקבל מהעולם בלי להשפיע, ואז מגיע אליה שכם בן חמור, ושכם בן חמור זה עצם המילה חמור מסמל את החומריות, כן? ובעיקר את המשמעות של הפריצות של הגויים, כן? בשר חמורים בשרם, נאמר למצרים, או עם הדומה לחמור, הגמרא בקידושין ס"ח. וצריך להבין שלאה היא בדיוק ההפך, לאה מהיציאה שלה החוצה היא מורידה אדם שלעתיד ייוולד מאותו דבר וקראו לו יששכר, שהוא עתיד לגבור על החומריות הזאת, על ידי כוח התורה. עד כאן הגענו בתפקיד של האישה, אמרנו שההי הראשונה של י' כ' ו' כ' וההי השנייה שייכים לאישה. מה עם האיש? האיש שהוא במדרגה מתוקנת הוא במדרגת תפארת, ונקרא לזה יסוד, תפארת, זה בעצם האות ו',
כן, הלמעלה של האות ו' זה בעצם מסמל את יעקב אבינו, והלמטה של האות ו' מסמל את יוסף. לומדים את זה מהפסוק ואלה תולדות יעקב יוסף, שיוסף הוא ממשיך את הקו של יעקב, ושתיהם בבחינה התגברו על הנקודה של העריות, כן, זה נקרא צדיק, צדיק יסוד עולם, צדיק ביסוד, מתוקן ביסוד, ויעקב אבינו גם יש לו תיקון גדול של העניין הזה, עם ראובן, ראשית עוני וכו'. והמדרגה המעל שהאיש מתעלה זה להגיע לחוכמה, זה אברהם אבינו, כן, אברהם אבינו הוא במדרגה של החוכמה, והחוכמה היא יכולה יותר מהצדיקות והלימוד התורה ששייך לתפארת ויסוד, החוכמה היא משהו גדול יותר, רוחני יותר, וזה המדרגה של אברהם אבינו. נעשה סיכום שיש לנו י' ק' ו' ק', שכל 10 הספירות מוטמנים באותיות האלה. הספירה האחרונה היא מלכות, והיא זאתי שמקבלת, מלכות לית למגרם כלום, היא רק מקבלת, וזה האישה בתפקיד הנמוך שלה, נקרא לזה ככה, זה מדרגת רחל אימנו, זה לא סותר את זה שהיא צדיקה מאוד, ויש את המדרגה היותר עליונה של האישה, שזה הה' השנייה, שהיא לאה. לאיש יש את האות ו' ואת האות י' בהתחלה של שם השם, רוב מי שצדיק יגיע רק לאות ו', כן, זה יעקב אבינו, יוסף, הם באות ו' בעיקר, מדרגת תפארת, שזה לימוד התורה, ויוסף הצדיק, שזה אדם שמתוקן בברית, והמדרגה למעלה מזה, זה בעצם מדרגת החוכמה, זה הי' הראשונה, וזה אברהם אבינו, אב המון גויים נתתיך.